Thanks a lot. Ciao, ciao. גרמניה אדומה, כן. אתה משער שידוע לך שהבדיקה היא 95% נכונה? סבבה, אם אתה אומר. בוא תתקרב אליי, בסדר? בגדול. להוריד. כן, להוריד בגדול. לא, לא. יופי, עכשיו לאף. יופי. עוד אחד כזה וסיימנו בסדר גיא. זה מתי שאני גם אצא להפסקה, מה אתה אומר? אני מאחל לך, אני סנדוויץ' מהבית שאני מת לאכול. איפה סנדוויץ' מהבית? זה גדול, בסדר? יופי, מעולה עכשיו לאף. אנחנו ביום חמישי, עד המוות ביחד. שמע, תודה רבה. תודה אחי. מי זה בינינו? אני והחבר? אני אח שלי. אח שלי, נשמע. מהמטרופוליטן שם. מטרופוליטן, בדיוק. נפלת על נהג, לא רציתי להגיד לפני, אבל זה האחרון שהיה הקונספט. הוא נראה, נשמע, לא, זה אני רוצה איתן. אם הוא גם נותן לך תעריף אחד, בכלל הוא בא לטובתי. יאללה, סבבה, לטובתי אני בא. אוקיי. אוקיי, יאללה, זה אחלה מלון, זה ליד הים. שמע מעולה. אתה אומר, יש מצב, יש נוף לים, כאילו. ולא להשמיע מוזיקה רועשת, לא להפריע לשכנים. יש לך בחדר שני סוגים של סוגיות, סקית אחת שקופה וסקית אחת שמורה. סקית שקופה בשביל פסולת, יש לך פסולת, אתה שם פנים, קושר, מניח מחוץ לדלת, ומי שיאסוף את זה. סקית שמורה בשביל כניסה. לא כניסה שלך, כניסה של המלון. בדף שיש לך בחדר, תדעו באיזה ימים יש כניסה. אוקיי, מצעים, אגבות וכאלה. אם מישהו רוצה לבוא לבקר אותי, זה אפשרי? לצערי לא. אי אפשר להיכנס ואי אפשר לצאת. אין אפשרות, בידוד. רק שיחות זום. לא, ברור. פייסטיים. יש משהו שאתה רוצה לספר לנו, איזשהו נושא רגיש שהיית רוצה שנדע, איזושהי בעיית בריאות או... לא, הכל קול. נושא לדיבור. אנחנו זמינים 24/7 בקבלה, כל דבר שאתה צריך, כשאר חלק 0 מהטלפון בחדר. תרגיש חופשי לבקש כל מה שאתה צריך. אם אתה צריך אותנו את החמל, פשוט לבקש שיעבירו אותך לחמל. מה אתה נותן לי לחתום על? מה זה אומר? מה אני עושה? מה אני חושב כרגע? אוקיי. גמור, הנה. 810? ככה, הכל עצמאי? איזה קומה? 8.
חבר'ה, תודה רבה. באמת, תהיה בשלום. וואו. עוד אחד, 19, 16, 10. וואו, נהם. Thank you.